הצגת מטרות המלחמה, איתנו אלוף משנה במילואים חזי נחמה, רמת חטיבה 261 בעזה. שלום, ערב טוב. ערב טוב, גדעון. אתמול השתחררת ממילואים אחרי? 8 חודשים, למעלה מ8 חודשים. 8 חודשים, רצוף מאז 7 באוקטובר שאתה לוחם בעזה. במשך חודש וחצי הייתי בבית חנון בתור יועץ מג"ד, לאחר מכן רמת חטיבה 261, וב3 חודשים האחרונים הכשרנו קציני חי"ר במילואים. אז אתה מכיר את הלחימה מהשטח הכי קרוב שאפשר, כשאתה אומר היום ליוסי יהושע בידיעות אחרונות שהמטכ"ל מנותק מהשטח, למה אתה מתכוון? אז קודם כל אני רוצה להגיד בשם מי אני אומר את זה. אנחנו פורום מפקדים ולוחמים במילואים, מונים מאות רבות של קצינים, מאוד מגוונים, ימין, שמאל, דתיים, חילונים, מכל שדרות הפיקוד של הצבא. ואנחנו אומרים שיש נתק מאוד מאוד חמור בין הדרג הלוחם, מג"דים, מח"טים, מפקדי אוגדות, לבין מה שקורה למעלה, ולמעלה מבחינתי זה דרג של מטה כללי, ואף למעלה מזה, דרג מדיני. אני לא בא לחלק, לא יודע בדיוק איפה הגבול עובר, ואני... מה זה אומר נתק? איך זה נראה? זה אומר שהכוחות בשטח רוצים לנצח. הם בכל קרב... הרמטכ"ל לא רוצה? הרמטכ"ל לא רוצה לנצח? אז אני אומר, בכל קרב הצה"ל משיג הישגים טקטיים מאוד משמעותיים, כל שכונה, כל מפגש עם אויב, הצבא מנצח. מה קורה בתמונה הכללית? תסתכל על העיר עזה כדוגמה. הצבא קיבל אפשרות לפנות את האוכלוסייה בעיר עזה, נשארו שם בין 400,000 ל-500,000 אנשים. נשארו שם אלפי מחבלים. כבשנו, יצאנו באופן מיידי, והעסק שם משתקם. אותו דבר ראית בג'באליה, ראית בשיפה, ראית... זה לא הדרג המדיני שאמור להחליט, אתה יודע, להכתיב את המדיניות לרמטכ"ל ולמטכ"ל? אני לא יודע בדיוק להגדיר את התפר, אני לא פרשן פוליטי, אני מדבר עכשיו בתוך הצבא. הנתק מאוד מאוד בולט ברמות הללו. צה"ל לא מבצע מהלכים אחרים, אנחנו נכנסים לרפיח, אנחנו לא במרכז העיר רפיח, אנחנו נשארים על ציר פילדלפי, מבצעים הגנה, ככה אי אפשר להשמיד את גדודי החמאס, מדברים על השמדת גדודי חמאס, ככה לא משמידים גדודי חמאס. האויב חוזר ומשתקם בכל מקום. את הביקורת הזאת אתה, חבריך, משמיעים למטכ"ל, לרמטכ"ל עצמו? כבר לפני למעלה מ4 חודשים העלינו את הטענות בצורה מאוד ברורה לרמטכ"ל, נפגשנו אצלו במשרד, למעלה מ10 קצינים, שטחנו בפניו את טענותינו, הוא הקשיב קשר רב, שום דבר לא השתנה. הוא הקשיב לכם לטענות שאתם אומרים לו את הדברים האלה, מה הוא אומר? הוא הקשיב. אותו דבר לגבי מפקד זרוע היבשה, ומאז, ב3 חודשים האחרונים, נקבעו לנו למעלה מ3 פגישות, אני מדבר איתך על פורום של 15 אלופי משנה, שמשרתים בתפקידים מאוד משמעותיים, אנחנו נדחנו למעלה מ3 פעמים, אנחנו החלטנו... אתה חושב אבל שאלופים במטכ"ל, הרמטכ"ל עצמו, צריכים כבר עכשיו בשלב הזה לקחת אחריות ולהתפטר? אני חושב שקודם כל הם צריכים לקחת אחריות וליישם אג'נדה של ניצחון. אני מדבר על אג'נדה, אני לא מדבר עכשיו באופן אישי על בן אדם כזה. אתה יודע, אתה אומר כאן משהו מאוד מאוד חריף נגד הרמטכ"ל, כאילו הרמטכ"ל לא רוצה לנצח במלחמה. זה דבר שמאוד קשה לקבל אותו. התחושה שלי, אתה יודע, שאתה בא לשחק כדורגל, אתה צריך להחליט מה אתה רוצה להשיג. או שאתה רוצה להשיג 1-0 קטן ולחכות לשריקת הסיום, או שאתה רוצה לנצח. אני מרגיש שצה"ל רוצה ניצחון קטן ולהמתין לעסקה. אני חושב שהדבר היחיד שיכול לתת מענה למה שקרה פה ב7 באוקטובר זה ניצחון אחד גדול, משמעותי, ברור. אני מאמין שזה גם הדבר היחיד שיכול להביא עסקה, כי עסקה כמו שהיא נראית עכשיו, המקסימום שאנחנו מוכנים לתת, זה לא מתקרב למינימום שהם מוכנים. מנליס, כמה הדברים האלה של חזי פה, חזי נחמה, משקפים תסיסה רחבה יותר בקרב אלופים, מפקדים, אנחנו גם בשטח מג"דים שמדברים ברוח הזו. קודם כל ניתן לחזי עדות אופי. היינו ביחד בפום. גם במטה הכללי כמובן שמענו דברים דומים. קצין אמיץ, הוא השקיע עכשיו חודשים ארוכים בלחימה בעזה, סיכן את חייו, היה רחוק מהמשפחה והילדים, ברוך השם יש לו, ולכן גם הוא וגם הקבוצה, הלב שלהם במקום הנכון, ואני בטוח שהכל נעשה מכוונה טובה ומתוך רצון שצה"ל יצליח במשימות שלו ויהיה אמון ציבור גדול בצבא וביכולות שלו. יחד עם זאת, אני רוצה להגיד דבר והיפוכו. לגבי הפעלת הכוח, אני חושב שמה שחזי מתאר זה את הכישלון של תיאוריית הניצחון המוחלט. סיפרו לנו שיש ניצחון מוחלט בעזה, ושרק ניכנס, ועוד שנייה, ו4 גדודים, ורפיח, ועוד מנהרה, ואין מושגים של ניצחון מוחלט על ארגון טרור שבא מתוך אוכלוסייה, שיש לו רעיון תפיסתי שהאחים המוסלמים במצרים מנסים להילחם בו עשרות שנים. הוא אבל אומר הפוך, הוא לא מסכים עם הדברים שלך. בגלל זה אני אומר, אני לא מסכים איתו לגבי הדבר הזה, יש שם מורכבות, לגיטימציה וכו', וזה נובע, הבעיה הולכת ומקצינה, ככל שהמלחמה מתארכת. גם אם היה אפשר לעשות מה שחזי אמר בחודשים הראשונים, בוודאי שאי אפשר לעשות את זה אחרי 8 חודשים, שאי אפשר להגיע לתוצאה הזאת. והדבר השני, יש בצבא בעיה קשה של אמון.
שהיא לא נובעת רק מהניצחון. היא נובעת מבחינתי גם מזה שלא בוצעו תחקירים ולא ננקטו עמדות, ויש אנשים בתפקידים ממפקדי הגזרה ועד המטה הכללי, שלא ננקטה לגביהם עמדה. ואז באים אנשים, כאלה שלא יהיו מעורבים, כאלה שיהיו במילואים, כאלה שלחמו, ואומרים איך יכול להיות שאנשים האלה מחלקים לי פקודות, כשהם בעצמם לא עשו איזשהו בדק בית עם עצמם. ופה יש בעיה קשה, הסיפור הזה של אמון הציבור בצה"ל, אמון המפקדים בצה"ל, אמון המילואימניקים במטה הכללי נפגע מאוד בחודשים האלה, אחרי כישלון החמור. אבל אולי צריך לשאול, אולי צריך לשאול, ואני חושב שגם חזי ופורום אלופי המשנה והקצינים והלוחמים, הבאמת, אמיצים, יושב בן אדם שעשה פה 8 חודשים, זה איש מילואים, נכון? כן. זה לא בן אדם זאת מלאכתו, הוא עזב את החיים שלו, הוא עזב את העבודה שלו, את המשפחה שלו, והלך למילואים 8 חודשים עם עוד הרבה אנשים. והיה צריך לשבת פה, בעקבות הדברים האלה, הרמטכ"ל, ולהגיד, מי מנע ממנו לעשות את הפעולות שחזי מדבר עליהן? הרי המלחמה הזאת לא הייתה אמורה להימשך, והוא אומר את זה, לא הייתה אמורה להימשך 8 חודשים. ואם הצבא קיבל את ההחלטה להאריך את המלחמה הזאת עד אין קץ, וגם לסכן חיי חיילים, וגם לסכן את החיים של חזי ושל חבריו הלוחמים, אז האחריות היא על מפקדי צה"ל הבכירים בכישלון המוחלט הזה. ואם האחרים כפו על הרמטכ"ל ועל צמרת צה"ל את התמשכות הלחימה ומנעו את פינוי האוכלוסייה ומנעו את הכיבוש המהיר של עזה, אז הטענות של חזי ושל פורום הלוחמים צריכות להיות מופנות לדרג שקיבל את ההחלטה. אני מעריך שהתשובה היא גם וגם. לא בטוח. אני לא בטוח. כי בפברואר הופסקה המלחמה לכמה חודשים מסיבה לא ברורה. בוא נשמע אבל מה התשובה של חזי לדברים האלה. אז קודם כל, בהתייחס למה שידידי רונן אמר, אני כן מאמין שאפשר לנצח במלחמה הזאת. עשינו את זה בחומת מגן. אנחנו עד היום עושים מעצרים בג'נין, אתה מח"ט ג'נין. אבל... אז איפה עובר קו הניצחון? אבל אני אגיד לך בצורה מאוד ברורה. מעצרים כל יום. כולנו זוכרים את השנים שבין 97-8 ל-2002, שאוטובוסים התפוצצו חדשות לבקרים, מסעדות התרוממו באוויר, היו שומרים בכל הקניונים וכו'. ונכנסנו לחומת מגן ב-2002, זה לקח 1.5 חודש, לאחר מכן דרך נחושה, ועוד 2-3, ו-מ-2006, נכון? בסדר גמור. זה המשך המלחמה, אני חותם על זה עכשיו. אבל אנחנו נגיע למצב שאנחנו נשמיד את חמאס. נשמיד את המנהרות, אבל אנחנו שומעים את זה כבר חודשים, והנה אפילו היום. אני חושב שהמשימה הזאת היא פיזיבילית, אפשר לעשות אותה ואפשר להשיג אותה. אנחנו כרגע לצערי הרב לא על המסילה, לכיוון הזה, וזה נורא והיום בעיניי. כן, אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, אפרופו, השגת יעדי המלחמה והניצחון המוחלט, אירוע חריג שקורה היום, ניסיון חדירה של מחבלי חמאס לישראל, יש שם גם הרוג. האם זה אומר שחמאס עדיין מחזיק ביכולות שחשבנו ששללנו ממנו? אני חושב שזה קודם כל אומר שאנחנו בתפיסה של 6 באוקטובר, גם בהגנה באוגדת עזה. צריך להיות פרימטר מאוד ברור, שאף אחד לא מתקרב אליו. אני מדבר על פרימטר של 1.5 קילומטר, 2, ומונים כל התקרבות של אנשים, צריכים להיהרג. המצב הזה שמגיעים שבקרבת הגבול מסתובבות חוליות מחבלים, זה תקלה חמורה. גדעון, אני חושב שמה שהדבר המרכזי שחזי אומר פה, שצריכות להיות בישראל 2 ועדות חקירה. הגיע הזמן שיקומו 2. הראשונה עד 7 באוקטובר, ברוך השם יש שם עבודה לצערנו על האסון החמור ביותר שקרה בתולדות מדינת ישראל. והשנייה היא 7 באוקטובר. יש המון דוגמאות שאני מסכים עם חזי, שהפעלת הכוח לא פגשה את העקרונות הבסיסיים שלמדנו בפום. לכן הסיפור הזה חייב להיבדק ולהיחקר.